אהלן וסהלן לכולם, אתם עם הדוקטור חברים, הולכים לעשן עם משהו מיוחד. איכשהו זה פרש, איכשהו זה קוקטייל. בואו נראה מה יצא איתנו ואתם תהיו מרוצים. לימון, תפוז, מה שאתם אוהבים. נשחרר טיפה לחץ מבפנים שנשים טבק. פותחים כמה שרוצים לשים טבק, שיהיה נחמד ונייס. עכשיו אנחנו עושים משהו מיוחד. זה נכנס פנימה. פה מתחילה להיות ההפתעה. זה הולך להיות ככה. זה הולך להיות זה יצא מכאן, שנוכל למשוך אוויר. תקין? תקין. פה אנחנו נשים בפנים מים. אם יש לנו כוס זכוכית, נעשה עם כוס זכוכית. נקצר את המוט עוד טיפה. יהיה לנו כיף לעשן. זה נכנס פנימה. שתינו טיפה תפוז, זה לא רע בכלל. מורידים את זה עוד טיפה. עוד טיפה מים. תקין. אוקיי. מה שחברים אוהבים לעשן, אז אנחנו נעשן היום את התפוח, את האבטיח הכי מיוחד שיש אצל הדוקטור. קצת אבטיח. נעשה קוקטייל עם פסיפלורה, שזה טעם ממש מעדן. תקין. אוקיי. עוטפים בנייר כסף. חברים בבית, יהיה לכם עוד טיפה זמן לעשות את זה טיפה יותר יפה, יותר אסתטי לאורחים. פשוט מאוד לארח עם דברים כאלה יפים. רעיונות של הדוקטור, זה עובד לפי התיאוריה של דוקטור ולא לפי התיאוריה של פרויד. לוקחים גחל של קוקוס, זה המקצועי והכי מקורי שיש. כאן אנחנו לוקחים מלקחיים או מלקחיים, איך שתרצו. נמליק את הפחם. דוקטור נרגילה זה כוח. Welcome to the club. ברוכים הבאים לעולם שלנו חברים, דוקטור נרגילה, Welcome to the club, תענו.